היי לכולם, ברוכים הבאים לפרק נוסף של אינטרוול, והיום אני סולו, מדברת איתכם על קהלת. כן, כן, אותה מגילה שנוהגים לקרוא בשבת של חול המועד סוכות, פתיח קצר ומתחילים. אהלן, אהלן, אנחנו באינטרוול, לומדים את חוכמת הדרך. אני ליה רסי, הדהנטר ומלווה אנשים בצד הרגשי של הקריירה, ובפרק הזה בחרתי לשתף אתכם מה למדתי מקהלת. אז מי זה קהלת? קהלת היה פילוסוף, יש שם מייחסים את מגילת קהלת לשלמה המלך, ויש מאמינים שהיא נכתבה משהו כמו 700 שנה אחרי. מצד אחד כתוב במגילה קהלת בן דוד מלך ירושלים, ומהצד השני הטרמינולוגיה בה היא כתובה היא שונה מאוד מהטרמינולוגיה שהייתה נהוגה בבית ראשון. ויכול מאוד להיות שמי שכתב את הספר בעצם רצה לרמוז שהוא היה באיזה סוג של מעמד ויישוב דעת והון, שבעצם אפשר לו להגשים את משאלת ליבו, לחקור את העולם ואת פשר החיים, ככה, ולהקדיש את עצמו לזה. וקהלת, מי שזה לא יהיה, הקטע שלו היה שהוא יצא לחפש תשובה לשאלה, מה דרך החיים שתסב לנו אושר ותחושה של תכלית. ובשונה מהרבה ספרים של הוגים שמטיפים לדעת ולמצוות, קהלת פה פונה למכנה משותף מאוד רחב, בעצם לכל אדם באשר הוא, והאמת היא שהוא די הפתיע אותי עם התפיסות שלו. המשפט הכי מזוהם קהלת זה, הבל הבלים הכל הבל, חוץ מכדורגל, שזה בסוף תוספת של חנן בן ארי, אבל אחד המשפטים הכי מזוהים באמת הבל, והבל מתייחס, קהלת מתייחס פה להבל כמו מלשון הבל פה, שנעלם ברגע, וכך בעצם קהלת מעביר לנו במסר שהכל פה בעצם ארעי ובר חלוף, וגם אם נמצא משהו שיש בו תכלית, זה לא באמת משהו שמחזיק לאורך זמן, זה לא לתמיד, כזה. וההבל השני מתייחס לכך שכל המעשים שלנו הם בעצם חסרי תועלת וחסרי חשיבות. כאילו אפשר אותך ביותר פסימי, וקהלת באמת היה פילוסוף פסימי במהות שלו, אפילו על גבול המלנכולי אולי, אבל אני חייבת להודות שעל אף שהוא באמת פסימי וביקורתי, מאוד מאוד התחברתי והזדהיתי עם הדמות הזאת. וזה קטע כי אף פעם לא ראיתי בעצמי אישה פסימית, אבל אולי אתם יודעים, לא יודעת, חוסר מודעות, ואולי היום אני לא פסימית וביקורתית, אבל היו שנים שכן, אז לא יודעת. אגב, לא רק בזה התחברתי אליו, יש לו קטע לאורך כל הספר, שהוא שואל שאלה, ואז הוא יוצא לחקור אותה, בדרך הוא נתקל בעוד שאלה, אז הוא כאילו עוזב את השאלה הראשונה, ואז הוא מחפש מענה לתשובה השנייה, ואז הוא חוזר לשאלה הראשונה, ואז משלב אותה עם התשובה השנייה, ומתקדם הלאה, וזה כזה סוג של מיינדפאק, למי שצריך סדר ומבנה מאורגן, זה יכול כאילו להטריל את המערכת, אבל סחבק היא אבסטרקטית, ויש לי באופן טבעי נטייה לשני צעדים קדימה, צעד אחד אחורה, אז כזה די זרמתי איתו. ותכלס, כשחושבים על זה, הרבה תובנות יורדות כשעוצרים רגע וחוזרים אחורה, נכון? בעולם שלנו זה נקרא reverse engineering. אנחנו כאילו חוזרים אחורה, ואז רואים מה היה שם, מה עבד, לא עבד, ובעצם מייצרים מתוך זה אנלוגיה חדשה, או מוצר משופר יותר, או משהו בסגנון הזה. אז זה בגדול מה שקורה בקהלת. ועכשיו הקטע שלו היה זה שהוא אומר שכשאנחנו באים להגדיר מטרה לחיים שלנו, אנחנו בעצם מתקשים למצוא מטרה בעלת ערך. זה כזה לא משנה אם ניטע כרמים ופרדסים ונבנה בתים, ונשקיע את עצמנו בדברים שישארו אחרי לכתנו, שישפרו את החברה שלנו, או למשל אם נשקיע בשיפור סדרי השלטון והמשפט במדינה, כמה אקטואלי, או אם נאבק על איזה צדק חברתי. גם אם נעשה את כל זה, הוא טוען שהפעולות האלה לא יביאו לסיפוק אמיתי משלוש סיבות. אחד, החיים שלנו קצרים, ואין לנו יכולת לשלוט על מה יעשו ממשיכי דרכנו, כלומר אולי הם לא ימשיכו את מפעל חיינו,
באסה. השני, וזה אחד קשוח, כן? הוא אומר, לב האדם מלא רע. הטבע של האינדיבידואל הוא זה שגורם לחוסר צדק ולסבל, וגם כאן הוא מתייחס ספציפית למערכות שלטון ומערכות משפט מושחתות. הוא כותב שם הכל הבל ורעות רוח. כלומר, תראו, זו גישה פסימית, כאילו, לא משאיר הרבה ברירות. והסיבה השלישית שהוא טוען, שאנחנו די מתקשים למצוא מטרה בעלת ערך להשקיע בת החיים שלנו, זה שאנחנו מוגבלים בעצם לטבע ולבורא. אבל למעשה, אלה שטוענים שקהלת הוא בעצם היה שלמה המלך, מייחסים את זה לחשש שהיה לשלמה המלך, שמי יעלה אחריו לשלטון, האם תהיה לו את החוכמה ואת התבונה לגשר על סכסוכים, לשמור על האחדות בעם, או שלא, ובאמת מי שעלה אחריו זה היה רחבעם בנו, שלא היה לו את הסקילס ואת המיומנויות לעשות כמו שאבא שלו עשה, והוא בעצם גרם להתפלגות הממלכה המאוחדת לשתי ממלכות, כלומר, בעצם הנבואה, סוג של נבואה שמגשימה את עצמה, החוכמה והחקירה של שלמה המלך לתפיסתו, אם זה היה הוא, כאילו הלכה לפח, הוא השקיע אותה לשווא. אז בעצם שאלת השאלות זה איך נוכל לדעת מה ראוי וטוב שנשקיע בו את החיים שלנו. וזה תכלס לא שאלה כל כך פילוסופית, כי בתור מי שחיה את עולם הקריירה, זה אולי אחת השאלות הכי שכיחות. והתשובה של קהלת, ואל תהרגו אותי כאן, זה שלא ניתן לדעת. לא ניתן לדעת, למרות שאני מרגישה שכן, יש כאן איזה דרך שאולי ננסה לגעת בה בסוף, אבל בכללי הוא בוחן כאן כמה מטרות, וזה מה שהוא עשה, הוא בעצם בחן כמה מטרות שעשויות לספק לנו מקור שמחה. וזה מה שהוא עשה, הוא בחן מספר מטרות שעשויות לספק לנו מקור שמחה, אבל כשאנחנו מתייחסים לכל אחד בנפרד, היא לא מתגלה כמשביעת רצון, או לא מחזיקה לאורך זמן כמשביעת רצון, לדברי קהלת. המטרה הראשונה היא עושר. אם חשבתם שצבירת הון תהפוך אתכם למאושרים, אנחנו יודעים היום שלא, ושיש מחקרים מראים שזה לא, אז תדעו שקהלת דיבר על זה לפני אי שם, כי בדרך לאושר בעין, אנחנו יכולים לחוות סטרס, מתחים, כעסים, כך שלדברי קהלת, אם אנחנו אשכרה רוצים ליהנות מהכסף שלנו, אנחנו צריכים ברכה משמיים. אנחנו צריכים שתהיה ברכה בעמלנו. אחרי זה הוא כזה, זה מרבה נכסים, הרבה דאגה, וכל מיני דברים מהסוג הזה. אז עושר לבד, אם אנחנו משקיעים את עצמנו בפשוט לצבור הון, לא בהכרח יהפוך אותנו להיות מאושרים. המטרה השנייה שקהלת חוקר, זה הנאה מתענוגות החיים. אז כשהוא מגיע למסקנה שרדיפה אחרי עושר בעין, לא בהכרח תביא לו עושר באלף, ושלא תטעו כאן, הוא לא מזלזל בהנאות שמגיעות מעושר, ממש לא. הוא פשוט שם לב שאנשים שהם עשירים, הם לא בהכרח או לא תמיד נהנים מהעושר שלהם. אז הוא אומר, אוקיי, אז אולי לא נצבור נכסים, כן? כי אולי ממשיכי דרכנו בעצם יחרבו פה הכל, אולי נבזבז את הכסף שלנו. ואז הוא יוצא וחוקר, והוא מגיע למסקנה שגם אם אנחנו לא נצבור נכסים, אלא בעצם נבזבז את הכסף שלנו, כולנו כאן נעים על איזה רצף מלנכולי, בצורה כזו או אחרת, ברמה כזו או אחרת, שבעוד אנחנו נהנים, אנחנו לא יכולים להימנע מהמחשבות על כל מיני סכנות שיקרו לנו ולמשפחה שלנו, ופתאום ייפול עלינו איזה אסון שיפגע לנו בבריאות או ברכוש, ויקטע לנו את השלוות חיים, קיצור, ופיגועים, ואתם יודעים איפה אנחנו חיים. בקיצור, היעדר שליטה אמיתית גורם לנו לחיות בדאגה מתמדת, במקום ליהנות מהשפע שעומד לרשותנו כאן ועכשיו. והוא אומר שגם אם הצלחנו להתחמק מהאסונות, ואיכשהו התא המשפחתי שלנו נשמר, ואנחנו חיים ברמת חיים סבבה וכזה, אנחנו לא יכולים להימנע מהמחשבות על הזקנה, וכל מה שהיא מביאה איתה ברמת תחלואים. כלומר, עצם המודעות לזקנה, והמחשבות עליה פשוט מעיקות על העושר שלנו, אנחנו יודעים הסוף של הדרך שלנו צפויה לנו, והמסקנה שלו זה שתענוגות לבד לא מחזיקים מעמד, כי יש גורמים שנכנסים ברקע, ובעצם מטרילים את המערכת ולא מאפשרים לה באמת ליהנות. המטרה הבאה שהוא בחר לבדוק הייתה השכלה, כל מה שקשור לידע וחוכמה, education.
כאן הוא חוקר והוא מגלה שכשאנחנו משקיעים את עצמנו בלימוד, רמת העושר שלנו עולה. למקרה שתהיתם, הוא לא בהכרח מתכוון כאן ללימוד תורה, אלא יותר ללימוד וחקירה במטרה לגלות עוד על העולם שאנחנו חיים בו, להגות בו, מה המעשים שלנו כאן, מה התכלית שלנו כאן, כאלה מין. אני חושבת שזה היה הפיק, זה היה ההיילייט שלי בספר, כי מאז שאני מכירה את עצמי, אני חוקרת ולומדת בדיוק את זה. מה זה העולם הזה שאני חיה בו, מה המקום שלי בתוכו, מה התפקיד של האנשים אחרים שנמצאים פה, מה התכלית שלי, מה הקיום שלי, כאילו, זה משהו שאני מאוד מאוד מתעסקת איתו, ובקטע הזה הרגשתי שהוא ממש ממש נוגע בי, באישיות שלי. ואני מודה שזה חלק שדי התביישתי בו רוב החיים, למרות שאני חשה עונג עונגים, כן, כשאני לומדת, וזה ממש מקור של אושר עבורי, אפילו זה בהרבה מובנים מרגיש לי כמו תכלית החיים שלי, כן, אני באתי ללמוד, ואז לשתף מה שלמדתי, בדיוק כמו שאני עושה עכשיו. קהלת כמו קהלת, דואג, לצנן לי את ההתלהבות, והמסקנה שלו, זה שלימוד וחקירה הם אמנם עיסוק מהנה, שמביא סיפוק ותחושה של הגשמה עצמית, וכשאנחנו צוברים ידע, אז אנחנו מרגישים מאושרים וחופשיים. אגב, הוא לא הפילוסוף היחידי שחשב ככה, שפינוזה, קראתי באיזה ספר, גם דיבר על זה שהגות בבעיות עולם ובתכלית החיים, זה כאילו בערך המטרה הנעלה והמספקת ביותר, הנעלה והמספקת ביותר, אז כאילו, היו עוד כאלה שניזונו ממנו וחשבו וסברו כמוהו, אבל על אף שהוא נותן משקל כבד ללימוד, והוא בעצמו מושקע בלימוד, הגישה הפסימית שלו, כן, כל הזמן עולה, והמסקנות שלו לא רק שהן לא מעודדות, גם יש בהן מן האמת, ואני אומרת לכם מתוך ה-user experience שלי. הוא אומר שלימוד הוא קונספט קשה ותובעני ומתסכל לפעמים, כי ההוגה לפעמים פשוט תקוע בלופ מחשבתי, ואין לו שום יכולת להביא פתרון, שזה בערך סיפור חיי, נעים להכיר, קוראים לי, ויש לי קוף בראש, שכל הזמן רוצה לדבר ולדבר ולדבר ולדבר, מי אמר מיינד פאק ולא קיבל, כזה. ולפעמים אני באמת יכולה להיקלה באיזה לופ מחשבתי, ולא להצליח לצאת ממנו, אם אני לא מודעת לזה, זה יכול ממש לייסר, ואני צריכה, וברגע שזה עולה לי למודעות, ואני קולטת שאני אוכלת לעצמי את הרס, אז אני חותכת ימין החזק, אני יכולה או לצאת החוצה, כאילו ממש לצאת מהמרחב שאני נמצאת בו, או לדבר עם מישהו, או להוריד את כל המנטל הזה על הכתב, ולעשות משהו כדי לשחרר את זה. אז לופ מחשבתי זה לגמרי חלק מחוויית המשתמש של ההוגה והלומד וכאלה. מעניין אם תזדהו איתי. הוא אומר, הסיבה השנייה, כי ברוב חוכמה רב כעס, ויוסיף דעת, יוסיף מכאוב. ולמה? כי אם נשקיע את עצמנו, כי גם בעצם, אם נשקיע את עצמנו יום ולילה בלימוד, אנחנו לא נצליח לגלות את סודות הטבע, כי כאילו הבורא הוא מעל הטבע, ורב הנסתר על הגלוי. באסה, אבל כן, כוחנו מוגבל, אנחנו צריכים להבין את זה. וזה יכול להיות מאוד מאוד מתסכל, כי לא משנה כמה ההוגה לומד וחוקר ואוסף נתונים, יש דברים שאנחנו לא נצליח, יש דברים שהמדע לא יודע להסביר, אין מה לעשות. אז כן, כוחנו מוגבל. ושלוש, הוא אומר, וזה בעצם אולי הכי מתסכל, אותי לפחות, זה מאוד מאוד תסכל, קהלת מגיע למסקנה שלימוד לבד לא מקנה יתרונות מעשיים, ואנשים חכמים הם לא בהכרח מצליחים מאנשים ללא השכלה. כלומר, בתכלס, בחיי היומיום, החכם, או החוכמה של החכם נקרא לזה, לא תמיד עוזרת לו יותר מאדם שלא למד, שאולי יש לו איזה חוש עסקי מפותח. ואנחנו רואים את זה, אני באופן אישי רואה את זה כל יום בערך, כן? אני פוגשת אנשים חכמים ומשכילים, שתקועים בעבודות משעממות, או שלא מצליחים למצוא עבודה בכלל. לעומת זאת, לכו לשוק, תראו מלא אנשים, שאולי חלקם לא למדו, אני לא עושה כאן הכללות, אבל עושים ים כסף מלמכור עגבניות, כן? אז אתם מבינים אותי, אוקיי? בגדול, כאילו, לכישרון אין בהכרח, או נגיד לחוכמה, אין בהכרח איזה יתרון, ובסוף יש איזה מהלך חיים שאנחנו לא שולטים בו, לפעמים המוכשרים נכשלים, לפעמים לאחרים יש מזל של מתחילים, זה בעצם לא איזה מהלך שיש בו איזה גרנטי. אז השורה התחתונה שלו זה שלהקדיש את עצמנו ללימוד והגות לבד,
לא נראה לו כמו מטרה ראויה שתביא אושר וסיפוק, באסה, ממש שבר לי את הלב. פשוט, גם כי אנחנו לא נוכל תמיד למצוא תשובות מניחות את הדעת, וגם כי תכלס בחיי היומיום אין יתרון לחכם על פני מי שלא למד, כשבא אסון הוא לא מבחין, כן? במעמדות אין, כולם שווים. אז עד כה החקירות שלו בעצם הוא חקר אושר וחקר תענוגות וחקר לימוד, וכל זה לא משביע את רצונו, הוא בעצם מרגיש באיזה סוג של מבוי סתום, והוא לא מצליח להגיע לתשובה שמניחה את הדעת. והמטרה הרביעית, או הרעיון, הקונספט הרביעי שהוא בוחן אותו, אם הוא יביא אושר, או מקדם אושר, הוא מדבר על אמונה ועשיית רצון הבורא. וכאן אני חייבת להגיד שדי הופתעתי מהמסקנות שלו, כי הוא לא מתייחס לאמונה באל ולקיום המצוות כאיזה תכלית חיים. הוא כאילו, הוא כן מאמין בבורא מתכנן, אבל הוא די יוצא נגד הרעיון של שכר ועונש, ובעצם נגד הרעיון שאי קיום מצוות מוביל לעונש, וקיום מצוות מעניק שכר עכשיו, או בבוא העת. הוא מתייחס לזה כאל מדריך לאיכות חיים. אוקיי, כאילו המצוות ניתנו לאדם, לטובת האדם, כדי לשמור על סדר בחיים שלו, ולא כאמצעי שליטה, או כדי לטעת בנו פחד. כאילו, אלוהים הוא לא מנהל חשבונות בתכלס, הוא לא יושב עם איזה פנקסנות, או עשית ככה, שנייה אני אביא לך ככה, לא, לא כזה. ופה הוא כזה קצת מתפלסף על כל מיני, אפרופו שכר ועונש, כן? אז הוא, אפשר להגיד סקפטי, שלא לומר כופר, בהישארות הנפש, ובכלל בכל הקונספט הזה של העולם הבא, והחקירות שלו כזה מביאות אותו להאמין שהנשמה לא נותרת או לא מתקיימת אחרי מות הגוף, הוא מאמין שכאילו היא פשוט עולה לשמיים ונטמעת כאילו בבורא, סוג של, בישות שבראה אותנו, אבל שאין לה איזה המשך חיים אינדיבידואלי. הוא טוען שהגמול למקיימי מצוות, אם יש דבר כזה בכלל, זה רק בעולם הזה. זה כזה, כבד את אביך ואת אמך, למען יאריכון ימיך. כאן. ובכלל, הוא כאילו אומר שכל הרעיון הזה של עולם הבא, הוא כזה נפוץ מתרבויות אחרות. למשל, הפרעונים במצרים היו חונטים את עצמם אחרי המוות, כדי שהגוף יישמר להם לגלגול הבא וכאלה, ושאיפשהו במרוצת השנים הרעיון הזה סוג של חלחל היהדות. כאילו בשורה התחתונה, המסקנה שלו זה שמה שלא קיבלנו בעולם הזה, כבר לא נקבל בעולם הבא, לא לבנות על זה. זה מה שהוא אומר. ומאוד מאוד מתחברת אגב, למה שהוא מדבר על הנושא של מצוות כמדריך לאיכות חיים, כן? ולא כמקום שכזה בא להתחשבן איתנו ולהתפנקס איתנו על עשית ככה, לא עשית ככה. משאריותיי, מחיי כדוסה, נשארו איתי הרבה דברים שהם חלק מהחיים שלי. אז כנראה לא ייעלם לעולם. עכשיו, קבלו את הפסימיות. כאילו אם הנשמה לא נשארת, אז למה להשקיע בלימוד, נכון? כי כאילו הלימוד זה לנשמה, ואם הגוף הולך לאדמה, והנשמה לא נשארת, so what's the point? כאילו, נכון? זה כזה, בתור, להגיד את זה למי שלומדת, אני די לא מצאתי את עצמי, כאילו, באיזשהו שלב בספר. אבל בסוף, לסיכום, נקרא לזה, של המסע שלו, כשהוא בוחן שוב, בעצם איזה תחום עיסוק יכול להביא לו שלווה וסיפוק. אז המרשם שלו, אם אני צריכה לעשות כזה, מין final conclusion כזה, המרשם שלו זה אחוז בזה, וגם מזה אל תנח את ידך. איזה משפט מדהים. אחוז בזה, וגם מזה אל תנח את ידך. כלומר, תהיו גם וגם. לא להיות חד צדדי רק באמונה, או רק בחוכמה, או רק בכסף, או רק בתענוגות. אנחנו צריכים להשקיע בהכל, לשלב את הכל בחיים, גם להשקיע בלימוד, וגם להשקיע בהנאות החיים, וביצירת כסף, ובחיי המעשה, ובעצם רק השילוב של הדברים האלה, הוא זה שבעצם מקדם את מד האושר שלנו. אגב, הוא כן מדבר ספציפית על אמונה, הוא כן בוחן ומגיע למסקנה, שאנשים שהם מאמינים, באופן טבעי הם חווים יותר אושר. מין תחושה כזאת שבאמת יש איזה מישהו פורס על היחסות, וכל מה שהוא עושה לטובתי, ופחות שאלות של למה ככה ולמה קרה לי, וכל מיני דברים מהסוג הזה, אלא יותר כאילו להתחבר, לעבוד עם מה שיש, וזה אנשים שדי, ביחס לשאר התחומים שהוא מנה, אלו אנשים שחווים יותר אושר. אבל גם רק זה לבד לא מחזיק.
כלומר, בסוף הוא כן אומר, אתה לא יכול להיות צדיק קדוש מעונה, אבל וואלה, אני מרוד. לא, אז אתה לא תהיה מאושר, כאילו, כזה. אני רוצה להוסיף פה עוד כמה מסקנות שלי, שאני כזה גוזרת מהספר. אז, טוב, הדבר הראשון שהתייחסתי אליו זה באמת הלימוד והחוכמה, ובכלל באינטליגנציה. אז אם אנחנו מצפים שחוכמה ואינטליגנציה תעמוד לנו מול כל מיני פגעים בחיים, כאילו אם אני חושבת שאם אני אלמד וזה, אז וואלה, אז אני, כאילו זה יגן עליי, וואלה, אנחנו צפויים להתאכזב, Welcome to the Middle East, וכל מה שאנחנו עוברים השנה, זה לא קשור אחד לשני, אבל זה כן קשור בזה, והקלטתי סרטון לסושיאל, העליתי השבוע, זה שאנשים מאמינים, ושמאמינים בהשגחה פרטית, או באופן כללי שמאמינים באיזה סדר מאורגן של החיים, שיש מישהו שמארגן ומסדר את הדברים, לא תופסים דברים דטרמיניסטיים, או כל מיני דברים שקוראים להם קשים, בצורה שהיא באמת ממוטטת אותם. הם כאילו כן יודעים לעשות את המהלך של ההתאוששות המהירה. וזה בזכות החוכמה, זה בזכות הרחבה של מודעות. אז זה משהו אחד שלקחתי. הנאות ובילויים לא בהכרח מספקים לנו נחמה, גם אם הם הכי כאילו יקרים וכל מיני דברים כאלה, אבל אם אנחנו מתמקדים בהנאות פשוטות, כמו אוכל טוב, בגדים יפים ובן זוג אוהב, יש מצב שנגלה שמצאנו את טעם החיים, לא פחות. ועוד מסקנה, אם אתם נהנים ממה שאתם עושים, כאילו אתם חווים הנאה וסיפוק ממה שאתם עושים, אתם כנראה חווים אושר אמיתי. זה כאילו ללא עוררין. לסיכום, עת לכל חפץ, זה אולי הטקסט המזוהה ביותר עם קהלת. הוא מדבר שם על לידה ומוות, על חולי ובריאות, על פרנסה טובה וקשיים כלכליים, שזה חלק מהמלנכוליה שלנו והייאוש שלנו. זה כאילו נובע מזה שמאוד מאוד קשה לנו להתמודד עם שינויים שמגיעים אחרי תקופות, שהן יחסית תקופות טובות. וגם אחרי שעוברת התקופה כאילו הלא טובה, ונרגע קצת המצב, ועובר הסבל, קשה לנו לשכוח אותו. קשה לנו פשוט להתמסר לשלווה שהגיעה, ואנחנו פשוט כל הזמן מרגישים שבכל רגע זה יכול להיגמר. אז אין לי אלא לסיים עם משפט ברוח קהלת, ששם את הדברים, כמו שאני אוהבת, בקונטקסט. כשרע לך, קווה לטוב, וכשטוב לך, דע שעלולות להגיע תקופות קשות, ויהיה מוכן לקראתם. אז תזכרו, אנחנו כאן למרחקים ארוכים. עד כאן אינטרוול. אתם מוזמנים להאזין בכל הפלטפורמות, לדרג, לשתף עם חברים. אני ממש מקווה שתצטרפו אליי לפרק הבא, ועד אז, להתראות.